שלום לכולם. פרשת השבוע שלנו, פרשת במדבר, היא הקדמה ומבוא למתן תורה בעזרת השם. ויש בפרשת במדבר סיפור מיוחד, עניין מיוחד שמלמד אותנו על החיים כולם ועל התורה בפרט. אומרת לנו התורה, עשה את ראש כל בני ישראל, איש ראש לבית אבותיו. איש ראש לבית אבותיו. כל אחד מאיתנו צריך להרגיש שהוא ראש לבית אבותיו, שממנו מתחילה שושלת מפוארת וארוכה עד סוף כל הדורות. האחריות של כל אחד כפרט היא להתנהג ולהתנהג ולבנות את חייו באופן כזה שהוא יהיה ראש לשושלת, שהוא יהיה ציווי של המשכיות של מהלך דורות שלמים. ככה מקבלים תורה, תוך אחריות שמאיתנו תצא תורה לעולם כולו. ככה גם קונים חיים של משפחה, חיים של קהילה, חיים מתוקנים כולם. איש ראש לבית אבותיו, כל אחד מאיתנו הוא איש והוא ראש לכל בית אבותיו, מעתה ועד עולם, בעזרת השם, שבת שלום וחג שמח.